הייתכן כי משרד ממשלתי שאחראי על הספקת תוצרת חקלאית לציבור יהיה גם אחראי להגנה על בעלי החיים כמתחייב מחוק צער בעלי החיים? כנראה שלא, ועל כך גם התריע דוח אנונימוס ממאי 2012. תקנות להמתת בעלי חיים, תקנות להשחטת גוף, דברים שהיו יכולים להקל את הסבל של מיליוני בעלי חיים, עשרות מיליוני בעלי חיים בשנה, לא מוצאים לפועל פשוט כי זה לא באינטרס של משרד החקלאות. ולכן המסקנה העיקרית מהדוח הזה הייתה שהסמכויות צריכות, בשביל שחוק צער בעלי חיים יאכף, הן צריכות לעבור למשרד שלא נמצא בניגוד אינטרסים מובנה. ואנחנו שמחנו מאוד לראות שאלכס מילר החל לקדם הצעת חוק ברוח הזאת זמן קצר אחרי שהדוח שלנו יצא. אני שוקל להתחיל בחקיקה בהעברת הסמכויות של צער בעלי חיים ממשרד החקלאות למשרד איכות הסביבה. אמנם הצעת החוק של חבר הכנסת מילר עברה את ועדת השרים, אך נתקלה בערעור של שרת החקלאות אורית נוקד. עכשיו, כשתיק הגנת הסביבה עבר לידיה של התנועה, דורשים אנונימוס ותנו לחיות לחיות מליבני לעמוד בהתחייבויותיה. במצע הזה מופיעה התחייבות מפורשת להעברת סמכויות חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה. אנחנו נמשיך לעקוב.